העולם היום, המון המון סיפורים לפנינו. הנה אנחנו מתחילים. נשיא מקסיקו טוען שבני עמו מחוסנים נגד קורונה בגלל שורשיהם האצטקים. אבל בינתיים בתי החולים במדינה כנראה על סף קריסה, והדיווחים טוענים כי מספר המתים האמיתי גדול הרבה יותר מהדיווחים של השלטונות. האם הפתרון לחיפוש אחר נוגדנים לקורונה יגיע דווקא מהלמות? קבוצת חוקרים בבלגיה בודקת עכשיו האם אפשר להשתמש בנוגדנים היעילים שנמצאים אצל החיה הדבשתית הזאת גם לטיפול בבני אדם. וגם, הסדרה התיעודית החדשה על הילרי קלינטון שעלתה החודש מספרת על הפוליטיקאית ששברה מוסכמות מגיל צעיר, אך לא הצליחה להגיע לראש הפירמידה ולהיבחר לנשיאה האישה הראשונה בתולדות ארצות הברית. ציפי לבני תהיה כאן כדי לספר על היכרותה עם הילרי וגם על המכשולים שעדיין ניצבים גם היום בדרכן של נשים בפוליטיקה. אהלן, ערב טוב לכם. אנחנו אל אירופה אל שתי מגמות סותרות. מצד אחד, 55 יום, כמעט חודשיים, שהצרפתים היו בסוג של סגר אחרי הקורונה, עד היום לבוקר, הבוקר לראשונה הוסרו שם ההגבלות החמורות. אבל בינתיים, בגרמניה, דווקא חשש מהתפרצות מחודשת של הקורונה. על כך אנחנו ממהרים אלייך, אנטוניה ימין, שליחתנו באירופה, נמצאת בברלין. שלום, אנטוניה. שלום אהב. וואי, קר אצלכם, אה? אז באמת... וואי, וואי, רגע, רגע, וואי. אתה רואה, המעיל הוורוד חזר. טוב, נתחיל לי... ואני יודעת, אני יודעת, אני יודעת שאתה מקנה ואוהב מזג אוויר, לא. הייתה אצלכם בגרמניה תחושה שכבר נבלמה הקורונה, ומתברר שזה ממש לא נגמר כרגע. נכון מאוד. למעשה מקדם ההדבקה כאן בגרמניה קפץ במהלך סוף השבוע ל-1.1 אחרי שבשבוע שעבר עמד על 0.65 בלבד, וזה בעצם אומר שהמגפה כאן בגרמניה ממשיכה להתפשט, היא לא באמת נעצרה. כן, יש בינתיים שלוש מדינות פדרליות. כל עוד הערך מעל 1 זה אומר שהמגפה מתרחבת ולא מתפשטת, אבל הדבר היותר דרמטי שבגללו הזנקתי אותך אל המרפסת אשר בברלין, זה מה שקורה בעצם בכמה מדינות ששם ממש התפרצות מחודשת. נכון מאוד. למעשה, גם בנורדריין וספליה, גם בשלזוויג הולשטיין וגם בטורינגה אנחנו רואים התפרצות חדשה. בשתי המדינות הראשונות שציינתי, זה קורה בגלל בתי מטבחיים שבהם הרבה מאוד עובדים, 150 עובדים בבית מטבחיים אחד, פשוט נדבקו בקורונה. ובמדינה השלישית, בטורינגה, אנחנו רואים שזה קורה בגלל שיש התפרצות מחודשת של הנגיף בשישה בתי אבות ובית חולים גריאטרי אחד. מהסיבה הזו מואב, הממשלה המקומית שם פשוט החזירה את הסגר. זה אחרי שאנגלה מרקל הודיעה בשבוע שעבר שבמידה ונראה הדבקה של יותר מ-50 איש בשבוע באזורים של עד 100,000 איש, ההגבלות יחזרו. אנטוניה, במילה אחת, את מסתכלת הרי על החדשות גם אצלנו בארץ. התחושה אצלכם, איך היא ביחס לישראל? זאת אומרת, תחושה של יאללה, עברנו את זה, גמרנו, אפשר לצאת, או באיזה דימין דימוי גרמני יקי של רגע רגע, יש כללים ואנחנו צריכים להיות בזהירים וכן הלאה? אני חושבת שמראש מעולם לא באמת היה כאן סגר באופן הנוקשה שראינו אותו, לא במדינות אחרות ואפילו לא בארץ, לא היה כאן אף פעם עוצר. אנשים תמיד יכלו לצאת לפארקים, תמיד יכלו לצאת להסתובב בחוץ, אז גם ההקלות החדשות מתקבלות בצורה שהיא יותר נינוחה, כלומר, אנשים לא רוצים לחנויות, אבל הם גם לא נמנעים מלהגיע אליהן לצורך העניין. טוב, אז מאצלך אני קופץ שמאלה אל הצרפתים, כמעט חודשיים של ממש סגר, ממש כמעט עוצר, נגמרים היום, שההגבלות מוסרות, מותר לצאת לחנויות, חזרה לסוג של בתי ספר. בוא נראה כמה אזרחים צרפתים, כמה מהם אפילו ישראלים. הנה בכתבה שתשדרי הערב. איזה כיף לצאת החוצה אחרי כל כך הרבה זמן. תענוג. Alors je suis venue à minuit une pour vraiment saluer l'originalité de la démarche de mon coiffeur et puis parce que j'en avais vraiment besoin. C'est pas faire comme ça, il y a de barfis qui tombe. J'ai la chine. Ah bah c'est comme ça, la réserve va chier que ça tombe. Ah bah loin comme pas toi. Bah ni midra gâchée de la négane, mais pas redette. ושם דווקא אנטוניה, חלק מהאנשים אומרים, רגע, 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 אני לא מחזיר את הילד לבית ספר.
כן, נכון מאוד, יש הורים, זה בכלל באופן וולונטרי בצרפת, ויש הרבה מאוד הורים שהחליטו היום, למרות פתיחת הלימודים, לא להחזיר את הילדים לבית ספר, ואני חושבת מואב שבאופן כללי, אם אנחנו מסתכלים על צרפת, היא אולי אחת המדינות היחידות באירופה שבה שני שליש מהתושבים לא מאמינים בדרך של הנשיא שלהם, אמנואל מקרון, יש שם הרבה מאוד חוסר אמון, ומשבר הקורונה לא פתר את זה, הוא רק החריף את זה. אנטוניה ימין בברלין על הנעשה בגרמניה וצרפת, תמיד כיף לדבר איתך, תודה אנטוניה, ואיזה כיף שקר לך. תודה מואב. תודה. מאירופה, ששם מסירים לאט לאט את המגבלות, אנחנו מבקשים לעבור לאמריקה הלטינית, ובעיקר נתחיל במקסיקו, שם גם לא ממש הוטלו מגבלות, ושם גם כנראה יש פער גדול מאוד בין הנתונים הרשמיים על מספר החולים והמתים, לבין המספרים האמיתיים. על מה שקורה במקסיקו, אנחנו רוצים לדבר איתך, רוברטו ספינדל, מנהל, מנכ"ל לשכת המסחר, ישראל, אמריקה הלטינית. שלום רוברטו, תודה שבאת. שלום, ערב טוב, תודה. נתחיל במספרים, הדיווחים הרשמיים, 3,500 מתים בכל מקסיקו, ומה שאנחנו שומעים שכנראה זה הרבה יותר מזה. כמובן, צריך לזכור שבעולם השלישי, ובפרט באמריקה הלטינית ובמקסיקו, סטטיסטיקה זה לא מדע מדויק. עכשיו, הממשלה אין לה שום אינטרס לדווח על המספרים האמיתיים, כי זה מוריד מאמינותה ויעילותה. אז הם, בתחילת המשבר, הם הנחו את כל הבתי חולים לדווח על כל נפטר קורונה כנפטר של דלקת ריאות. והיום אנחנו יודעים שהמספרים הם יכולים להיות פי 5 ועד פי 10 מהאמת, וכל המערכת הבריאות קורסת בקצב מאוד מהיר. אנחנו בעצם רוצים לעשות את השיחה על מקסיקו, כי מקרה נורא מעניין של נשיא שהוא מין שמאל פופוליסטי, כן, אוברדור. תכף נראה אותו. אני רוצה לבקש שנראה קודם כל דווקא את הרופא מבית החולים, שמדבר באמת על רקע הדיווחים האופטימיים, עד כמה המצב הוא דרמטי, כמעט על סף ייאוש, הנה רופא ממקסיקו סיטי. You have all the facts to know that this is gonna be as bad as Italy or worse. There's a lot of informal workers. They work in the streets. You will need a very severe response from the government to lock down those kind of workers. רוברטו, והסיפור הוא נשיא מקסיקו, המכונה אמלו, אנדרס אמנואל לופז אוברדור, שמאל פופוליסטי, נבחר לפני קצת פחות משנה וחצי. ומה בעצם האג'נדה שלו? מה הסיפור במקסיקו בראי של אוברדור? אוברדור הכריז על המשטר שלו, על הקדנציה שלו, כאל מהפכה השקטה. והאג'נדה שלו זה להילחם נגד המערב, נגד הקפיטליזם, ולהחזיר את הכוח לעם. והעיקר, הדגל העיקרי שלו זה נגד השחיתויות שיש, השחיתות הענקית שיש במקסיקו. בדרך הוא רומס כל המוסדות הקיימים, רומס את הפרלמנט, רומס את כל התעשיות שהיו, את הסקטור הפרטי, כל מה שהוא יכול הוא רומס בדרך, בכוונה לעשות רפורמה שאף אחד לא יודע איך זה יראה. והוא זה שאומר כל הזמן, אל תדאגו, אין בעיה. הוא אמר, נדמה לי, הוא הוציא איזה מין קמאה כזה, ואמר, אתם המקסיקנים מחוסנים, אנחנו המקסיקנים מחוסנים בגלל שאנחנו צאצאים של האצטקים. בדיוק. מה זה, זה עבודת אלילים, זה לא מנהיגות של המאה ה-21, והוא אפילו אומר, אתם יכולים להמשיך ולהתחבק, בוא נראה אותו, נשיא מקסיקו, אוברדור, לפני כמה ימים. Lo del coronavirus, eso de que no se puede uno abrazar, hay que abrazarse. No pasa nada, no debe de caerse en el miedo, en la psicosis. No hay falta de recursos. Los espacios, las camas suficientes en centros de salud, en hospitales. תראה, רוברטו, השאלה היא איך מגיב הציבור. בסופו של דבר, סליחה, אבל המתים, הגופות נערמות, בתי החולים קורסים. איך מגיב הציבור לסוג הזה של המדיניות וההנהגה? צריך לחלק את זה לשתיים, כי יש במקסיקו מדינה מאוד גדולה והפערים הם מאוד גדולים בין האוכלוסיות. אז מצד אחד צריך לזכור שהנשיא לופס אוברדור נבחר ברוב גדול וזכה לפופולריות מאוד גדולה במשך כל הקדנציה עד עכשיו, והוא מדבר בעיקר לעם, לעניים. מצד שני יש אנשים, חלק גדול מהמעמד ביניים ומעלה, שמבינים את המצב, מסתכלים על החדשות, חלק מסתכלים מה קורה בישראל, הם לוקחים אחריות על הידיים, למשל הקהילה היהודית, שמיד אחרי החגים, מיד אחרי פורים, שראתה מה שקורה פה בארץ, מיד התחילו להיכנס להסגר, ביטלו את כל החתונות, את כל החגיגות הקהילתיות,
הממשלות, הסטייטים, כמה ממשלות החזקות במקסיקו הכריזו על עצמאות למעשה מבחינת החוקים, מבחינת ההיערכות, ואף הכריזו, הם אמרו שהם רוצים להתנתק ממקסיקו בכלל. תשמע, אתה יודע, זה לא קשור לקרטלים, אבל זה מזכיר איזשהו משהו שיונק ממה שקרה בעקבות הקרטלים, שכאילו כל אחד לעצמו, כל קהילה דואגת לעצמה, כל סקטור דואג לעצמו, כל מעמד דואג לעצמו, וזה איכשהו מתגלגל גם עכשיו בקורונה. ללא ספק, אבל אני לא חושב שזה כל כך קשור לקרטרים. לא, לא קשור לקרטרים, זה כאילו איזה מין DNA שנצרב שאתה צריך לדאוג לעצמך. צריך להבין שבמקסיקו הממשלה זה לא כמו פה, שכולם קשובים בשעה 8 לחדשות לראות מה קורה ומה ההחלטות ומה הולך לקרות שם. כל אחד יודע בפירוש שהמדינה, הממשלה, לא הולכת לדאוג להם. וכל אחד מוצא לו פתרונות יצירתיים. דרך אגב, אפרופו הקרטלים, גם הם התחילו לחלק מזון לנזקקים באזורים שלהם, עם התמונות של הקאפוס של ראשי הקרטלים, והם מחלקים את זה חופשי. במילה אחת רק, אוברדור סבור בכלל שהקורונה משרתת אותו פוליטית. איך, למה? למה הוא כל הזמן אומר זה בעצם, אתה מבין שהוא חושב שזה מועיל לו? כן, שאלה מצוינת. אוברדור באחד המסיבות עיתונאים, מה שראינו קודם, זה כל בוקר, הוא עושה את זה בשעה 7, כל בוקר יש לו מסיבת עיתונאים. אחד מהם הוא אמר שהקורונה נפלה למקסיקו כמו כפפה ליד. למה? כי זה משרת אותו ברגע שהכלכלה קורסת וכל המוסדות קורסות במקסיקו, הכלכלה במצב קטסטרופלי, הממשלה, המדינה, מתחילה להיכנס עוד פעם לכל מיני תפקידים חיוניים, שפעם היא לא הייתה מעורבת בזה, היה הסקטור הפרטי היה מעורב בזה. וזה חלק מהאג'נדה שלו, שאפילו על כנפיה הוא נבחר. בהחלט, בהחלט. רוברטו ספינדל על מקסיקו, המון המון תודה שבאת. בכיף. אנחנו נשארים באמריקה הלטינית, ואנחנו רוצים לעבור לברזיל, קצת על הקורונה, אבל גם לא, כי הנשיא, ז'איר בולסונארו, הידוע לא רק מטריס נגד המגבלות שהוטלו בגלל הקורונה, הוא גם, באופן מכוון או שפחות מכוון, מפצל את הקהילה היהודית הגדולה בברזיל. על כך אנחנו רוצים לדבר איתך, יואב זהבי, איש חדשות החוץ שלנו. אהלן זהבי, מה נשמע? שלום אוהב. הסיפור הזה מתחיל לפני כמה ימים, כשראש הקהילה היהודית מפרסם מכתב שמתנער מהפגנה שבה היו דגלי ישראל. אתה מראיין אותו, תכף נראה קטע, אבל בקצרה קודם כל את סיפור המסגרת. תראה, אמרת, דיברת על המכתב הזה, באמת להעביר שזה מכתב חריג מואב, לא בכל יום מוציא ראש קהילה יהודית מכתב מחאה נגד הצגה של דגלי ישראל במרחב הציבורי בארץ זרה, ואתה רואה את התמונות עכשיו בהפגנה הזאת שנערכה מול הלשכה של בולסונארו בבירה ברזיליה, הפגינו הרבה מאוד תומכים שלו, רובם המוחלט אגב לא יהודים, הם השתמשו בדגל ישראל, תכף נגיע לזה מסיבות כאלה ואחרות, הולכים אחרי בולסונארו לכל אורך הדרך, אבל בין השאר בהפגנה הזאת קראו המפגינים קריאות נגד בית המשפט העליון ונגד הקונגרס שנוהג לבקר מעת לעת את המדיניות של הנשיא בולסונארו. זהבצ'יק, עד כאן הכל בסדר, זה ההפגנות נגד בולסונארו. מה הסיפור של דגל ישראל שם ולמה זה כל כך מכעיס את הקהילה היהודית? אז תראה, העניין הוא שבסופו של דבר ההפגנה הזאת שאנחנו מדברים עליה היא עניין פנימי של ברזיל. אנחנו מדברים פה על עניינים שקשורים לפוליטיקה הפנימית של המדינה הזאת, שנמצאת בו אלפי קילומטרים מאיתנו, והמפגינים, יש כאלה שטוענים, בעצם מנכסים את דגל ישראל לצרכים פנימיים, יש כאלה שמגדילים ואומרים, דגל ישראל הפך ממש לסמל של הבולסונריזם. ובוא נשמע מה אמר לי נשיא הקונפדרציה היהודית בהקשר הזה. Really can separate the things. Sometimes when you have this powerful image of an Israeli flag with an American flag with a Brazilian flag, looks like for some people that the state of Israel or the Brazilian Jewish community are somehow part of that. So our message was very simple. We tried, and I think we could convey it, that that not represent either the state or the whole community. זהבי, במובן מסוים זה מזכיר את מה שקורה עם טראמפ ויהדות ארצות הברית, שבעצם ישראל הופכת לנושא שמפצל את הקהילה. זאת אומרת, אם אתם לא תומכים בישראל, אולי אתם לא מספיק יהודים טובים. מה המצב שם של הקהילה היהודית מול בולסונארו? זה לא בדיוק התמונה של יהדות ארצות הברית שב-75% מצביעה לדמוקרטים.
לא, אז תראה, אם נלך קצת אחורה לקפיין הבחירות של בולסונארו לפני קצת יותר משנתיים, אז באמת אפשר להגיד מגורמים בקהילה היהודית שאני דיברתי עליהם, אפשר להגיד בגסות שרוב, די רוב מוחלט של הקהילה היהודית הצביע בעד בולסונארו. היו גם כאלה שהתנגדו, בכל זאת בולסונארו לכל אורך הדרך מינף את ישראל, ממש השתמש בה לצרכים הפוליטיים שלו, התקרב מאוד לקהילה היהודית, שצריך להזכיר מואב, מנגד הנשיאים הקודמים לולה וג'ילמה רוסף, שהואשמו אגב בשחיתות, תמכו לו פעם בנרטיב הפלסטיני, אז זה גם שכנע את היהודים כמובן להצביע באדם. היו גם ענייני שחיתות שבולסונארו הבטיח למגר אותה, גם זה משך חלק מהיהודים לשם. בכל זאת אבל מואב, היו כאלה שכבר אז הקשיבו לבולסונארו, לדברים שהוא אומר נגד מיעוטים שונים, נגד נשים, נגד קהילת הלהט"ב, ונגד אוכלוסיית הילידים שחיה באמזונס, וכבר אז נדלקה להם נורה אדומה. ואני רוצה להראות לך קטע מהפגנה שנערכה לפני שנתיים בברזיל, עוד בזמן קפיין הבחירות של בולסונארו, של יהודים שהתנגדו, שבעצם יצאו נגד היהודים האחרים שתומכים בבולסונארו, וקראו לבולסונארו ממש פשיסט. הנה הקטע. בעצם זה אבי, הבעיה היא שהחיבוק הכל כך גדול בין ממשלת ישראל, נתניהו, לבין בולסונארו, מעמיד את אותם חלקים בקהילה היהודית שבברזיל שלא מזדהים עם בולסונארו בעמדה בעתיד, כאילו הם לא מספיק תומכי ישראל, כן? הם לא מספיק בעד מדינת היהודים. נשארה לנו מילה על בולסונארו עצמו, על מדיניות שלו בעניין הקורונה. בוא נראה דברים שהוא אומר, אפרופו מה שצריך או לא לעשות בעניין קורונה, כאילו איזה משקיף, לא יודע, פובליציסט ולא נשיא הרפובליקה, הנה. Eu convidei o garoto da CGU, tô cometendo um crime, vou fazer um churrasco no sábado aqui em casa, e convidei aí o Wagner, tá, o ministro da CGU. E vamos bater um papo aqui, quem sabe fazer uma peladinha, alguns ministros, alguns servidores mais humildes estão do meu lado. Deve ser uns 30 aí, inclusive vai ter vaquinha, R$70. Não vai ter bebida alcoólica, só a primeira dama aí, bota tudo pra correr. זה אבי? כן, מואב, תהייתי? כן, זה בולסונארו שגם השווה לו פעם את מחלת הקורונה לצינון קל. כן. הוא גם מתנגד להסגרים שמוטלים בברזיל בחלק מהמדינות. צריך להסביר, ברזיל היא מדינה פדרלית, בדומה לארצות הברית למושבים המקומיים במדינות יש את האפשרות להחליט איזה מגבלות הם מטילים, ואנחנו רואים באמת שוני בין מדינה למדינה בהקשר הזה. בסאו פאולו ובריו כן יש מגבלות כאלה ואחרות, בצפון יש מגבלות יותר נוקשות. בולסונארו לכל אורך הדרך אומר למושבים, תשחררו את ברזיל, בדומה למה שאנחנו שומעים בטראמפ, הכלכלה כאן לפני הכל. יואב זהבי על הקהילה היהודית בברזיל שנקראת בין אי-התמיכה בנשיא לבין הצורך להיות בעד ישראל. תודה רבה, יואב. תודה, מואב. אנחנו חייבים לצאת להפסקה אחת ויחידה, קצרצרה. אחריה תהיה כאן ציפי לבני, שלא דיברה הרבה זמן, כדי לדבר על האישה הזאת שבתמונה, הילרי קלינטון. סדרה דוקומנטרית חדשה על חייה של הילרי קלינטון משודרת כעת ב-YES והוט. סיפורה של האישה שפרצה גבולות, אבל הגיעה רק מרחק נגיעה מהיעד, ראש הפירמידה, ולא נבחרה לנשיאות ארצות הברית. העולם היום שתי דקות, ואנחנו חוזרים. במוצאי שבת, אירופה מתאחדת בחגיגת מוזיקה ענקית. Eurovision, Europe Shine a Light, עדן אלנה. Love you all from Israel. וכל נציגי אירוויזיון 2020 במשדר מיוחד וחוצה גבולות. Nothing can keep us apart as long as we share the love for music. Eurovision, Europe Shine a Light, מוצאי שבת ב-10, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. התוכנית בחסות. הודעה חשובה לסובלים מכאבים. B-Cure Laser, יעיל בהפחתת כאבים בלי לצאת מהבית. משכנתא אנחנו עושים בבנק. ביטוח משכנתא אנחנו עושים ב-IG. פילדלפיה, הקרם של גולנות השמנת. פלס להבים מקבוצת עזריאלי, כפר גמלאים יוקרתי ואיכותי הבנוי בסטנדרטים גבוהים. נלחמים בנגיף קורונה, יחד ננצח. עצמאים, הפעימה השנייה של המענק יוצאת לדרך. חלק מתוכנית הסיוע למשק בסך 80 מיליארד שקלים. הגדלנו את סכום המענק והרחבנו את תנאי הזכאות, כדי שיותר עצמאים יוכלו לקבל את המענק. הפעם, תוכלו לקבל מענק עד 10,500 שקלים. תקרת הזכאות הועלתה להכנסה חייבת של מיליון שקלים בשנה, וכוללת שכירים בעלי שליטה. שימו לב,
מענק זה מיועד גם לזכאי הפעימה הראשונה וגם למבקשים חדשים. כל תנאי הזכאות באתר רשות המיסים. הגישו בקשה ותקבלו את המענק בקליק. ראיתם, זה היה מהר, כבר חזרנו, ואנחנו רוצים לדבר עכשיו על המרוץ לחיסון נגד קורונה, והפעם על כיוון למחקר שנראה קוריוז, אבל אולי הוא לא קוריוז. למות, החיה הדבשתית, הפרוותית, כן, כן, זאת שעכשיו בתמונה, אולי ממנה תבוא הישועה, האם ניתן יהיה לפתח נוגדנים מלמות? על כך אנחנו רוצים לדבר איתך, איפה אתה? הנה, פרופסור סיריל כהן, אתה איתנו? אני איתכם, ערב טוב מואב. אהלן, סגן הדיקן, נכון? נכון, נכון. סגן הדיקן בפקולטה למדעי החיים. וראש המעבדה לאימונותרפיה באוניברסיטת בר אילן, שלום. שלום, ערב טוב לך. טוב, זה נשמע, אני לא רוצה להגיד בדיחה או לא יודע מה, אבל למה דווקא למות חוקרים בבלגיה וקורונה? מה הסיפור? אוקיי, אז למה? זאת השאלה בעצם. יאללה, לך על זה. בקיצור, מה שאנחנו יודעים זה שכל... הייתי אומר, חיה, יש לה אפשרות בעצם לייצר נוגדנים, כולל אנחנו. אחד הדברים המאוד מעניינים ששמו לב אצל למות, אצל גמלים, אצל אלפקות, לפני מספר שנים, בערך 20-25 שנה, שיש להם שני סוגים של נוגדנים. הנוגדנים הרגילים שגם אנחנו יודעים לייצר, ונוגדנים קצת יותר קטנים וקצת יותר יעילים, מה שאצל בני אדם אין דבר כזה. ואז בעצם מה שהיה, מה שפורסם, אני מקצר עכשיו את ה-25 שנה, בגדול, מה שפורסם במחקר הזה שהתפרסם לפני כמה ימים, שהוא שיתוף פעולה באמת בין הבלגים, שכבר הרבה שנים עובדים על הלמות, לבין קבוצה בארצות הברית וגם גרמניה, זה שהם מצאו נוגדנים שמסוגלים לזהות את הווירוס, את וירוסי הקורונה. אנחנו יודעים שיש כמה נכון. סוגים של וירוסים. נכון. ובעצם הנוגדנים האלה, מבחינת המבנה שלהם, הוא מאוד מאוד מעניין. המבנה, כפי שאמרתי לכם, הוא מבנה יותר קטן. אם נדמה, נגיד, נוגדן ליד, אוקיי, נגיד בעצם יד, אז תחשבו שהנוגדן החדש הזה הוא יותר קטן, הוא חצי יד, אבל הוא יודע לקשור בצורה מאוד טובה את הווירוסים, כולל וירוס הקורונה. טוב, בוא נראה דברים שאומרים שם החוקרים בבלגיה לגבי הסיפור הזה של נוגדנים דווקא בתוך החיה המצחיקולה הזאת. למה? הנה. The conventional antibodies, which we all have, which consist of two heavy chains and two light chains, they have also a special type of antibodies, which lack the light chains. So that's really special about them. We are now actually trying to construct such a human antibody. We have already multiple forms of that, and we're now testing which one is the most potent one. תשמע, אני עשיתי שיעורי בית. אני בטוח. ואני למדתי, אוקיי? כן. שזה מאוד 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 מסובך להעביר בהצלחה נוגדנים מבעלי חיים לבני אדם. זה לא משהו שהוא טריוויאלי. אז מה בעצם צריך לקרות כדי שנוכל את הנוגדנים האלה בלמות החמודות להכניס לחולי קורונה ולנצח את המגפה? אז תראו, מה שקורה, אני באמת אשתמש בנקודה שאתה העלית, כי היא נקודה מצוינת. עד עכשיו אין לנו ממש טיפול לקורונה. אחד הדברים שכן בודקים זה טיפול בעזרת פלזמה. נכון. מה זה פלזמה? לוקחים נוגדנים מחולים שהבריאו, לוקחים את הנוגדנים שלהם ומזריקים אותם לבני אדם אחרים. ובזה אין יותר מדי בעיה, מאחר ואנחנו מעבירים נוגדן אנושי לבן אדם. אז בקטע הזה אין דחייה של הנוגדנים, אבל ברגע שאנחנו משתמשים בנוגדנים שמקורם מחיות שהם לא בני אדם, אז אנחנו עלולים לגרום לכך שיהיו נוגדנים שלנו שיתקפו הנוגדן שאנחנו מזריקים כתרופן. פרופסור כהן, אתה הגדרת נפלא את השאלה, אבל אתה פה בשביל התשובות, לא השאלות. אז איך זה ייתכן? איך זה יכול להיות אפשרי? האם זה לא סתם מדע בדיוני? אז עכשיו אני עונה לך, בכל זאת קצת הקדמה. בגדול, אתה לוקח, אפשר לקחת נוגדנים מחיות אחרות, ויש הרבה תרופות שמבוססות על זה, משתמשים בעצם בשלד, אוקיי, בשלד של נוגדן אנושי, ורק מרכיבים על השלד הזה את החלק הפעיל של הנוגדן מהלמה או מהאכבר וכן הלאה. זה כאילו עכשיו,
אני לקחתי מכונית כמו מיצובישי, שהיא מבחינתי מכונית אנושית, mm-hmm. והשתלתי לה מנוע של פרארי. כן. אז מבחוץ זה לא נראה פרארי, לכן אנחנו לא, אנחנו לא נתקוף את זה, אבל מצד שני זה יטוס תיאורטית כמו פרארי. פרופסור כהן, הפכת כן. בנו אופטימיות ונקבע דייט בפעם הבאה כשהנוגדני הלמות יוכלו לפעול בגוף ייקח. של בן אדם. תודה רבה לך שנים. שבאת, תודה. תודה. ועכשיו אנחנו למסע היומי שלנו, מסביב לכל העולם, רק ב-80 שניות, הנה. Các cháu ở nhà 3 tháng thì người lớn thì bị, nói chung là bị ức trong người nó... Many more cast members out, wiping down surfaces, high touch, medium touch, low touch objects to make sure again that we are providing that safe environment for our guests. הילרי, זו שמה של סדרה דוקומנטרית חדשה שעלתה עכשיו ב-YES דוקו ועוד 8, המתארת את סיפורה של האישה הזו, הילרי קלינטון, שהגיעה כזכור מרחק נגיעה מלהיות האישה הראשונה שתכהן כנשיאת ארצות הברית, וזה לא רק סיפור על קלינטון ספציפית, זה גם סיפור שמתקשר כמובן באופן רחב יותר לדרכן הארוכה והלא קלה של נשים בפוליטיקה, גם בעולם ואולי גם כאן אצלנו, ועל כך אנחנו מאוד שמחים לארח אותך, ציפי לבני, לשעבר ממלאת מקום ראש הממשלה וגם שרת החוץ ועוד הרבה דברים. שלום גברת לבני, תודה שבאת. שלום אוהב. זה לא נעשה אייטם על הילרי ואנחנו, או הילרי ואת, אבל בניגוד לנו, את פגשת אותה בכמה הזדמנויות, נכון? כן, לגמרי, כן. במשהו שנחרט בזיכרונך במובן של הרגע שבו פגשת אותה? לא, זה לא, אתה יודע, זה חלק מזה היה גם בתפקידי כשרת חוץ. האמת היא שהייתה פגישה אחת שבה אני בעצם לקראת סיום תפקידי כשרת חוץ, והיא בדיוק נכנסת לתפקידה כמזכירת המדינה האמריקאית. Mm-hmm. כל אחת מאיתנו קיבלה בחירות שונות. היא הייתה אחרי פריימריס קשים מול ברק אובמה, וקיבלה החלטה בעצם לעבוד כמזכירת המדינה אצלו. ואני עשיתי בחירה אחרת לגמרי, אחרי בחירות 2009, שבהם קיבלתי יותר קולות מנתניהו, אבל הוא הרכיב את הממשלה, והחלטתי ללכת לאופוזיציה. וישבנו שתינו בלשכת שרת החוץ בירושלים, ודיברנו על הבחירות השונות שלנו, כשכל אחת מקווה שהבחירה שעשתה הייתה הבחירה הנכונה. וכשאני חושבת על זה, בעצם שתינו קיבלנו בבחירות מספר גדול יותר של מצביעים שתמכו בנו, אבל בסוף גבר אחר התיישב על הכיסא. טוב, דתית זה בטח נכון. אני רוצה שנראה רגע קטע ואחר כך נדבר, שקלינטון בעצם מדברת על העניין אולי המהותי ביותר שמרחף מעל כל מעל אולי כל השיחה שלנו, האופן שבו כל הזמן אומרים לה מה היא צריכה להיות ולמה היא ככה, ובעיקר למה היא לא אחרת, לא נחמדה, לא קומוניקטיבית, הנה. Why do you think people say, well, you know, she's so much different in person than she is in public? They don't feel like they know the real you, or that maybe you're not as warm. They hear that you are behind the scenes. And I'm sure you've heard it a million times, the likability factor. Yeah, but they bring that up with a lot of women. So I think there are certainly reasons personal to me. I also think, though, that my bluntness, my outspokenness, my pushback, all of that creates cognitive dissonance in people, because I came to national public attention as, quote, a first lady.
And there is a set of expectations about a first lady. And I violated them, you know, from the very beginning. ציפי לבני, בעצם השאלה היא, האם באמת, גם אם אין פה תשובת בית ספר, אבל זה הדיון אולי המעניין, האם מה שעמד לה לרועץ מלכבוש את רשות הפירמידה ב-2016, היא בסופו של דבר היותה אישה. עד כמה בעינייך זה שיחק תפקיד, גם אם אנחנו לא יודעים למדוד את זה אמפירית. אני רוצה להסכים עם החלק הראשון של התשובה שלה ופחות עם החלק השני. כמו שהיא אמרה, זו תופעה שרוב הנשים לדעתי, אם לא כל הנשים שנמצאות בפוליטיקה ורצות לתפקידים הבכירים ביותר נתקלות בהם, וזה בעצם הבחירה שבין או שיתפסו אותך כרעה, כקרה, כביץ' אם אפשר ככה ללכת עד הסוף, או שאם תגלי יותר חום ורקות, הרי תהיה חלשה מכדי להתמודד עם השאלה שגם אותה וגם אותי שאלו במערכת הבחירות, מי יענה לטלפון בענייני ביטחון בשלוש בלילה. ובעצם זו בחירה שגורמת להרבה מאוד נשים בפוליטיקה, בלי קשר למקרה שלה, שהיא גם הייתה הגברת הראשונה קודם, לבחור באופציה של לגלות יותר נוקשות ויותר ביטחון, על מנת למחוק די בהתחלה את התפיסה המצערת שבה נשים הן חלשות יותר, הן לא יכולות לקבל החלטות בנושאי ביטחון, והמחיר שאנחנו משלמות זה שאנחנו נתפסות כפחות רגשיות. זאת אומרת, עבור גבר להזיל דמעה באירוע, זה מיד הופך אותו לדמות שהנה הוא מתחבר למשהו רך ומחבק. אצל אישה זה היא נשברה, היא חלשה והיא לא יכולה לקבל החלטות. והשיח הזה שאני מנהלת איתך, זה שיח שניהלתי עם הרבה מאוד מנהיגות ונשים בתפקידים בכירים ברחבי העולם, וזה מאוד דומה בכל מקום בעולם. להשתמש במילותייך, אז את בחרת להיות ביצ'ית כדי לא להיראות רכה שלא יכולה להרים את הטלפון האדום שלך בעיה? כן, תודה על השאלה. אני בהחלט החזקתי אחריי. לא, הלכת, אין לי תלונות, אין לי תלונה. זה נכון שבתקופות מאוד ארוכות בחרתי להיות יותר מרוחקת, יותר קרה, פחות פתוחה, רק שהגעתי למקום שבו הבנתי שכבר יש לי מספיק כוח, שאני מספיק חזקה, יכולתי בעצם לדבר גם על רגשות, מה שלא עשיתי עד אז, לדבר אפילו על חולשות. אבל את צריכה להיות במקום שהוא כבר מספיק חזק, שכבר הגעת אליו, כדי שתוכלי גם לפתוח איזשהו צעד שהוא צעד יותר אישי, מבלי לחשוש שבאותו רגע בעצם תתפסי כחלשה מכדי לקבל החלטות מהותיות. טוב, עכשיו אני הולך להרים לך להנחת. אני מודה שלי זה לקח הרבה שנים. אני עכשיו הולך להרים לך להנחתה, ואז אני קצת אנסה להתווכח איתך. אומרים על קלינטון, היא לא בזכות עצמה, היא בזכות זה שהיא קלינטון. היא לא הילרי רודהם, והיא בזכות זה שהיא הייתה אשתו של נשיא ארצות הברית הכל כך פופולרי. אני רוצה להראות לך קטע מתוך הסדרה המאוד מעניינת הזאת, מנאום הסיום שלה בקולג', כשהיא מאוד מאוד צעירה, כמובן אף אחד לא יודע מי היא, זה הייתה השנה הראשונה שבה נתנו לנשים לנאום בטקס הסיום, לכולם הברור שזה הולך להיות הילרי, אחרי מחאה, שבה הם ניסו להיאבק בכך, וסנטור עולה שם ואומר, אתם לא צריכות להיות כל כך מעצבנות, ואז היא עולה ועונה לו, הנה. The main speaker was Senator Edward Brooke, the Republican senator from Massachusetts. There is a narrow but distinct line between productive dissent and counterproductive disruption. Senator Brooke made some comments that were a little condescending, a little bit, you know, now you girls, you know, you little girls. It was also, though, a message subtly of your place as wives and mothers. Hillary got up and instead of starting off with her speech, which, I mean, she had it written, it was in front of her, she just started talking. What I'm speaking for today is all of us. And I find myself reacting just briefly to some of the things that Senator Brooke said. We feel that for too long, our leaders have viewed politics as the art of the possible. And the challenge now is to practice politics as the art of making what appears to be impossible possible. You know, we gave her a standing ovation. I mean, we were just like, yeah, you know, she really spoke for us. והקטע הזה ציפי לבני מראה שבאמת היא לא סתם בזכות השם של בעלה. וואו. וואו. אבל אני אגיד לך משהו בכל זאת.
היא כן קצת בזכות בעלה. זאת אומרת, אם היא לא, את יודעת, ניקי היילי סתם עלה לי בראש, מישהי שהיא self-made woman, במובן הזה שהיא לא נשענת על שום דבר. היא הייתה אשתו של נשיא, של נשיא ארצות הברית, כסנטורית, היא לא הייתה מי יודע מה יוצא דופן, גם לא כשרת חוץ. זאת אומרת, היא כן קצת גם אולי לא נבחרה on the merits. זאת אומרת, היא לא הייתה אולי מספיק טובה, ואז אתה אומר, אוקיי, אבל אם היא אישה, אנחנו צריכים לבחור בה, אחרת זאת בעצם בחירה שלנו לא לבחור בה בגלל שהיא אישה. אולי היא לא הייתה מספיק טובה וזהו. אתה יודע, שני דברים. קודם כל, למה אמרתי וואו כשראיתי אותה ככה בטקס הסיום קמה ומוחה, ולא מקריאה את הנאום המתוכנן אלא עונה? כי היא באה מלכתחילה עם הדרייב הזה, של להגן על אי צדק שנגרם לנשים, גם מצעירותה. וזה דבר שחלקנו לא תמיד במודעות גדולה לעניין הזה, וזה דבר שליווה אותה עד הסוף. אני לא רוצה לנתח את המצב בארצות הברית, אני אבל כן יכולה לספר לך סיפור. כשהיו הפריימריס בין ברק אובמה להילרי קלינטון, אני אז הייתי ביחסי עבודה גם יחסים אישיים קרובים עם קונדי רייס, שהייתה מזכירת המדינה האמריקאית, והיא מהמפלגה הרפובליקאית. ואמרתי לה, תראי, יש פריימריס בין אישה לבין גבר שחור, ואת שניהם, את אישה שחורה, מי ינצח? והיא נתנה לי תשובה שככה הממה אותי, כשהיא אמרה לי, America is not prepared for a woman yet. אנחנו מדברים על 2008. וואלה. והתשובה הזאת הממה אותי, כי לי היה נדמה, אני הייתי כבר במקום שבו גם אני הייתי ממלאת מקום ראש הממשלה, היה לי ברור שבוודאי שבאמריקה זה יותר קל לאישה, והנה היא נמצאת בשני המקומות האלה, ושככה הרמתי גבה, היא אמרה לי, ציפי, גם זכות הצבעה, השחורים בארצות הברית קיבלו קודם, מדהים. ואנשים רק אחר כך. מדהים. ולכן אני חושבת שהילרי, גם כשהיא לא נבחרה, וזה היה דבר שחשוב לה. על הילרי קלינטון יש דעות רבות, אבל הסדרה הזאת מעניינת ופותחת לנו צוהר אל אחת האנשים המעניינות בפוליטיקה האמריקנית. ציפי לבני, המון המון תודה שבאת לשוחח איתנו. תודה, ואני מקווה שזה ייתן כוח לנשים, לא רק להגיד מי טו כשהן מוטרדות, אלא גם מי טו אין פאוור. וואלה. תודה רבה, ציפי לבני. תודה. אנחנו סיימנו, אפשר לצפות בנו בכל התוכניות המלאות ביוטיוב, אחרינו המהדורה המוקדמת עם מיכל רבינוביץ', אנחנו נהיה כאן שוב מחר. כרגיל 6:40, עד אז שיהיה לכם ערב נעים וטוב, להתראות מחר.